שלום לכולם. בואו ננסה להסתכל על המבצע האחרון שהיה בעזה בעיניים אחרות, רחבות יותר. אז אנחנו יודעים שנורו עלינו 4,200 טילים בערך, שליש מהם נפלו בעזה, חלק ניכר בשטחים פתוחים, את השאר ירתה כיפת ברזל. אז באמת, ברוך השם, מספר ההרוגים הוא בלי שום פרופורציה ויחס למספר הטילים שנורו עלינו. כשכולם היו מכוונים למרכזי אוכלוסייה, לתל אביב, לירושלים, למקומות, לאשקלון, לאשדוד, וברוך השם, ממש ניסי ניסים. אפלם זה באמת רק כיפת ברזל, והסיבות האלה, צריך לשים לב שזה גם קרה בעמוד ענן, וגם בעופרת יצוקה, וגם בצוק איתן, פחות או יותר אותו פרופורציה של טילים ומספר נפגעים לא נתפס. אני רוצה להזכיר שגם במלחמת לבנון השנייה, כשלא היה כיפת ברזל, ירו על הצפון, אני זוכר לפחות על שפת 460 טילים, בסך הכל על הצפון 3,200 טילים אני חושב, והיו 44 הרוגים, מתוכם כמעט חצי ערבים, כשהערבים לא הבינו למה חיזבאללה יורה עליהם. אמרו להם, אנחנו מכוונים את זה על ישראלים, משום מה זה נפל עליכם. אבל המספר לא היה הגיוני. וגם במלחמת המפרץ, סדאם חוסיין ירה מעיראק סקאדים, הם פגעו בקניונים, היו מכוונים לתל אביב, לחיפה, למקומות עומי אוכלוסין, נפלו באמת בתוך הערים, אבל גם כן, אני חושב שהיה הרוג אחד או משהו כזה. מה זה הסיפור? אז יש פירוש מאוד מעניין שכותב הגר"א, והוא באמת פשט. הוא אומר, אנחנו יודעים שעמוד ענן היה גם ביציאת מצרים, השם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן להנחותם בדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם, והיה גם כן בהקמת המשכן עמוד ענן ועמוד אש. מה ההבדל? אומר הגר"א, אותו עמוד ענן שהיה ביציאת מצרים לא היה נראה. רק לנביאים. לעומת עמוד ענן ועמוד האש שהיה במשכן, וירא כל העם, לעיני כל ישראל. עין בעין נראית השם עליהם. אז הדבר מדהים, זה אומר שיש עמוד ענן נראה, ויש עמוד ענן שנראה רק לנביאים. והעמוד ענן הזה הוא זה שמגן על ישראל מפני ההתקפות של המצרים, שרוצים לעצור את התהליך הגאולה של עם ישראל. ואנחנו יודעים שמה שהיה עתיד גם להיות, ואני אהיה לה חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה, עמוד ענן, ענני כבוד, גם לעתיד, ולא בהכרח נראים. ויש כאן הגנה, מלך עוזר ומושיע ומגן. זה ההסבר, הסבר המופלא, לא נתפס. לא נתפס למציאות שאנחנו חיים בתוכה. הלוואי נזכה באמת לראות את המציאות, את גודל חסד השם בתוך כל התקופה הזאת הלא פשוטה שבה אנחנו במאבק ובמלחמה על ארץ ישראל ועל קיום עם ישראל. והקדוש ברוך הוא יבטיח, אנחנו בטוחים שיקיים. כי לא יטוש השם את עמו ונחלתו לא יעזוב, אמן.